חמש עובדות שאתם צריכים לדעת על לוליק לוי. הוא נולד כאברהם חיים יצחקוב לוי בירושלים בשנת 1938. את הכינוי לוליק קיבל בנעוריו בקיבוץ נחשולים, בעקבות בדיחה שנהג לספר לחבר'ה. אחיו הצעיר הוא הזמר והשחקן אושיק לוי. הוא היה סולנה של להקת פיקוד הצפון בשנות ה-50, ועם שחרורו פיתח קריירת סולו מצליחה בארץ ובחול. בין להיטיו הגדולים, השריונים יצאו בגלל מסמר, ההר הירוק, עיר לבנה והגיטרה. יש לו דן 3 בקראטה, ובמהלך שהותו בארצות הברית, שימש כשומר הראש של לא אחרת מאשר אשת העסקים המצליחה, אסתי לאודר. והאור בכל עירי תצא לסחור, והמוסה ימסה ליד. קודם כל, לפני שנתחיל, אתה חייב לספר לי, מאיפה הכינוי הזה לוליק? זה לא שם הכי שגרתי. לא, זה שם מאוד לא שגרתי, וזה הולך איתי כבר בגיל 17. ימים ימימה. הייתי בקיבוץ נחשולים, הייתי מספר סיפור על יקה שנסע מתל אביב לנהריה. אתה יודע, שבי ציון, היקים גרו שם, זה מקום ידוע. ואז באוטובוסים הישנים היו צריכים לפתוח ידית הדלת ולרדת. לפני שהאוטובוס עצר, היקה פותח את הדלת, הנהג אומר לו, לא לקפוץ, בבקשה. הוא ירד מהאוטו ובא לאשתו ואומר לו, או, ברטה, כבר לא קוראים לי יקה פוץ, קוראים לי לא לקפוץ. והדביקו לי את הכינוי, לא לק. אתה מופיע ושר כבר 60 שנה, אם לא יותר. מה מדרבן ומניע אותך להמשיך, לשיר, להופיע על הבמות? אמרת הכל. נחיות כפיים, מה? תשמע, אני שר להנות את הקהל, והקהל נהנה, וסיפרתי לצלם שלך, יש לי 10,000 איש בפייסבוק, ואני מחדש להם מכל פעם, מדי פעם, אני שולח להם קטעים מההופעות, אני מקבל תגובות, והתגובות האלה, כאילו אתה נכנס תחנת דלק, ממלאים לך בנזין, ואתה נוסע קדימה, אתה הולך. זה מה אומן רוצה, ולשמח את הקהל, ויש לי מבחר שירים מגוון ביותר, והקהל נהנה, ואתה מקבל תגובות. אני ממשיך להופיע, מופיע, מופיע, מופיע. זה אנדרנלין שזורם בך ואומר, אתה יכול ללכת. זאת אומרת, זה לא אתה מחליט, יאללה, נמאס לי. זה לא נמאס. אתה מחפש חומר חדש, אתה עובד על דברים חדשים. זה מדרבן אותך לעשות דברים שונים. ואני מופיע לקהל שונה ומגוון, מצעירים, מבוגרים, בתי אבות, העיקר שאני שם. יש חלום שעוד לא הגשמת? לשיר בסקאלה די מילאנו. מה דעתך ליחס של אמנים ותיקים היום בישראל? חייתי בחו"ל הרבה שנים. וכשאתה רואה אדם בן 80, אומן, עולה על במה, קמים לכבודו, מוחאים לו כפיים. אין את הערכה שקיימת באירופה לגבי אומנים שחיים פה. עדיין אתה לא על סף ירידה מהמיטה ולהיכנס לארון קבורה, אתה לא שווה. והעובדה שכל האומנים או מקבלים אחרי, או מקבלים יום לפני שהם הולכים, אין הערכה לאומנות. ואמר ידידי יורם גאון, יש אומנים שהם נחמדים, כותבים יפים, ויש כאלה שזה לא שווה הדף שאתה כותב עליהם. המילים אומרות משהו, יש להם תוכן. זה לא באתי, ראיתי, בכיתי, לא הגיע, ומתי ניפגש, הפגישה. מה הייתה התגובה הראשונה שלך שקיבלת טלפון, לוליק, זכית בפרס אריק איינשטיין? אני התפלאתי. אני מקבל טלפון ואומרים לי, שלום, אתה לוליק? ואני אומר לי, כן. אז אני רוצה לומר לך שזכית
ופרס על שם אריק איינשטיין. אמרתי, תודה רבה. מה הנלווה? אמרתי, כן, יש 50,000 שקל. אמרתי, זה מעניין מאוד, כי באמי משלמים פחות. שמחתי מאוד, ואחר כך מסתבר שפגשתי את יזהר כהן, ואמר לי, נו, איך סידרנו לך פרס? אמרתי, למה? ואז הוא סיפר שישבו בוועדה כל מיני חבר'ה צעירים ששאלו שאלה טבעית, מי זה לוליק? אני הייתי המפקד של יזהר כהן במלחמת 73, אז הוא אומר, לוליק זה הזמר. קצב גל ועננה, בניתי עיר לי לבנה, מותם קוצפה, מותם שוטפה, מותם יפה. אם בוקר צח, חלון יפקח, ואת ילדה צופה בו כך, כמו יונה הנכונה, לי מעופה. כי בא השחר והאור, בכל עירי תצא לסחור, ועמוסה היא מסע לעייפה. הנה עירי, הגעתי אז בהרצליה והזמינו אותי לשיר, אמרו נעמי שמר כתבה שיר על העיר לבנה. זה היה 50 שנה לעיר תל אביב. חיים טופול עשה את הקריינות, ואני שרתי את השיר הזה. היא כתבה, יש כתוב בספר שלה, ללוליק. אחרי זה שר אריק איינשטיין ושמעון בר. ועננה, פניתי עיר לי לבנה, מותם קוצפה, כמותם שוטפה, מותם יפה. אם ערב רך חלון יפתח, ואת ילדה צופה בו כך, כמו מלכה המחכה לאלופה. כי בא הלילה השחור, הרימו ארץ סחור סחור, ואורותיה הרביד לך על צוואר. הנה עירי גדולה כליל, והיא ארמון ענק אפל, וילדתי בו מולכת עד מחר, מחר, מחר.